טוב, אמרתי לעצמי. עכשיו זה חלום טוב. מעולם לא טעמתי סוכריות כל כך טעימות, לא כשישנתי ולא כשהייתי ער. שמחתי כבר, לא רציתי להתעורר מהחלום הטעים הזה, אבל אז האחות ניגשה אליי עם מזרק גדול. הגיע הזמן לקבל תרופה. היא אמרה, אוי ואבוי, קראתי, עכשיו החלום הזה לא טוב. קמתי מהמיטה וברחתי, יצאתי מבית חולים אל הרחוב. האחות נעלמה. היבטתי מסביבי, כל האנשים וכל הילדים. לכולם הייתה רק עין אחת במצח, אבל לשמחתי האנשים בעלי העין אחת לא רדפו אחריי ולא כעסו עליי. הלכתי ברחוב והאנשים הביטו בי מפעם לפעם מבט מתפלא. הם כנראה לא היו רגילים לראות מישהו שיש לו שתי עיניים. איך אני אתעורר מהחלום הזה? שאלתי את עצמי. חשבתי עד ששאלה בראשי רעיון. אני צריך שעון מעורר. אני אלך ואקנה שעון מעורר. הוא יעיר אותי. לפתע פנה אליי אישה ואמרה לי, אם אתה מחפש שעון, לך אל השעון. איפה השעון? שאלתי. הוא גר במגדל. השעון הגדול, אמרה אישה. הצביעה על המגדל שעון. הודיתי לאישה. מיד הלכתי אל המגדל. טיפסתי ראש ונכנסתי לחנות השעונים. בחנות השעונים היו אין ספור שעונים שתקתקו ותקתקו. היה בחנות כל כך הרבה שעונים וכל כך הרבה תקתוקים, לכן היה במקום רעש. חיפשתי את השעון בין השעונים, אבל לא מצאתי אותו. קראתי, סליחה, יש כאן מישהו? מרוב תקתוקי, אבל לשמחה השעון כן שמע אותי ויצא מתוך השעון הגדול שעמד בפינה. גם לשעון היה רק עין אחת ועליה משקף אחד. אוי, שלום, הגעתי בדיוק בזמן, הוא אמר. ידעת שאני אמור להגיע, התפלאתי. לא, אמר השעון, אבל יש לי כאן כל כך הרבה שעונים. כל שעון מראה שעה אחרת. לכן לא משנה מתי הגיעה. בטוח נוכל למצוא לפחות שעון אחד שיראה שהגעת בדיוק בזמן, אמר השעון. ואז שאל בחיוך, במה אוכל לעזור לך? אני צריך שעון מעורר, אמר.